עכשיו אנחנו מה שנבקש מעמוס ומבשיר לומר את דברם, ואז נזמין את כל המשתתפים לעלות שוב על הבמה לענות לשאלות הקהל. עכשיו אני אבקש קודם דוקטור בשיר, הוא עמית מחקר במכון ון ליר ומלמד תיאוריה פוליטית במחלקה למדעי המדינה של האוניברסיטה העברית. בבקשה בשיר. טוב, ערב טוב לכולם. תודה רבה לקהל הרחב שהגיע ונענה להזמנה. דיברו בו על שירים, אני בשיר, אז אני לא אשיר שיר. אני אגיד 3 דברים, וזה על מנת באמת לחסוך זמן ולהשאיר זמן לדיון, כי אני בטוח שאתם עייפים וזה ערב מאוד ארוך. קודם כל אני ממש מודה לאנשים שבאו לפה, אני מודה לכל החוקרים שהיו בו על הבמה ואמרו דברים מאוד חכמים ומעניינים ומרגשים. אני בהחלט מודה לכל אלה במכון ון ליר שמעורבים בערב הזה. הלחץ האדיר שהיה ב3 השבועות האחרונים בכל מה שקשור לדבר הזה הוא לפחות חסר תקדים בקריירה הלא קצרה שלי במכון ון ליר, אז אני מודה ממש לכולם. ובהחלט אני רוצה להודות לפרופסור גבי מוצקין על המנהיגות המוסדית והיושר האינטלקטואלי שדרכו הוא נהל את הדבר הזה. אני ממש מודה לך. זה דבר לא מובן מאליו, בהחלט בקונטקסט היותר רחב, בקונטקסט הספציפי. על שאר ההודות והתודות עמוס גולדברג מופקד לקראת סוף דבריו, כי הוא כתב דברים ואני לא כתבתי דברים ואני רוצה לדבר מהלב. אני רוצה להתמקד ב2 נקודות. הנקודה הראשונה היא על וו החיבור, ובה אני רוצה פחות או יותר להתחיל מאיפה שהוניידה סיימה, ואני אגיד דברים על מנת יותר לתת עומק ותוכן לוו החיבור כפי שאני מדבר עליה. ואני לקראת הסוף, מכיוון ואני לא הכנתי את הדברים שלי בכתב, אני הולך לחרוג מהטקסט שאני רשמתי לי במחינת נקודות ולהגיב לחלק הדברים שנאמרו כאן, במיוחד לדבריו של הקולגה שלנו אסף לגבי וו החיבור. וו החיבור, וזה לא סתם שהכותרת הזאת נבחרה, מבוססת על איזושהי פרספקטיבה, לפחות מהפרספקטיבה שלי, שהיהודי שוכן בקרבו של הערבי ושהערבי שוכן בקרבו של היהודי. מכאן צומחת העניין הזה של וו החיבור, ותכף אני אדגים למה אני מתכוון בהחלט במשך העשורים האחרונים. למה שאני מתכוון, שהספר הזה מציב אתגר רגשי ואינטלקטואלי לפלסטינים וליהודים בצורות שונות. אבל האתגר הרגשי והאינטלקטואלי הזה מוצב בהכרח מהעניין הזה של החיבור. ואני רוצה להגיד כמה דברים על זה. הספר בצורה כזאת או אחרת משתייך לאיזושהי מסורת שהיא קיימת, אם זה בקרב היהודים הישראלים או בקרב אינטלקטואלים פלסטינים ובהחלט ערבים. במובן הזה השייכות שלי לפרויקט הזה נמשכת עם קו שהתחילו אותו אנשים כמו רסאן כנפאני, אליאס חורי, וממשיכים אותו הרבה אנשים אחרים עד היום הזה. וזה בהחלט על וו החיבור הזאת, אבל בצורה אחרת. ובו אני חושב שהאתגר שהספר מציב, אם זה לפלסטינים, שזה אתגר בלתי רגיל דרך אגב, ואם זה ליהודים, עם כל הרגישויות שיש להם וברובם מוצדקות כמובן. אבל איפה זה וו החיבור ואיפה השכנות הזאת, שהיהודי הוא בקרב הפלסטיני והפלסטיני הוא בקרב היהודי. במובן הזה שאני מונע על ידי כך שאני לא מאמין ביכולת של ההפרדה בין היהודים לפלסטינים, היהודים הישראלים. ובמובן הזה הספר כן מתיימר, הספר יש בו מנעד רחב וקשת רחבה של דעות, אבל המוטיבציה לפחות שהנחיתה אותי וחלקית את עמוס, היא בניסיון להציג איזשהו פוליטיקה ואתיקה חדשה, או דקדוק פוליטי ואתי חדש, שדווקא מנסה לערער על התפיסה של ההפרדה, ודווקא כן מתיימר להעמיד את וו החיבור במרכז של הדברים שלו. ועל זה אני רוצה להגיד ככה, אם אבות ישרון היה אומר שישר בפנים מביתות השתיים, אני רוצה להגיד שבהחלט זה המצב הקיים בהחלט ב3 או ב4 העשורים האחרונים. אם הפוליטיקה פה
הולכת ומתקיימת והולכת ומתחזקת הגישה בה שהיהודים והערבים אכן נהפכים להיות יותר ויותר שזורים מכל פעם אחרת בהיסטוריה שלהם, אם מבחינה דמוגרפית, אם מבחינה כלכלית, אם מבחינה פוליטית. זה מעלה לפחות דבר אחד שמנסה לערער על זה, שזה הפרדיגמה או הדקדוק ששלט בתפיסה לפחות בעשורים עד עכשיו, זה הפוליטיקה או הדקדוק של ההפרדה. זה בדיוק העניין הזה של אנחנו פה והם שם. וההפרדה גם כן בתוכה הייתה איזושהי קונספציה מאוד מוגדרת של איך אפשר לחשוב על השואה ואיך אפשר לחשוב על הנכבה. והספר הזה בא לערער על הדבר הזה. בא לערער על זה איזשהו להציב שאלות ופחות תשובות, אבל בהחלט הרבה שאלות, שמנסות להגיד שמתוך זה, מתוך הקריאה הזאת, שהערבים והיהודים הישראלים שזורים אחד בשני, ומכיוון והחורבן הלאומי הפלסטיני הנכבה, הוא דבר מכונן ביותר ומתמשך עד היום הזה, בהעצמת וגיבוש הזהות הלאומית הפלסטינית, וההתנהגות הפוליטית של הרבה דברים בגישה הלאומית הפלסטינית, הוא בעל ערך בלתי נתפס בכל ניסיון לנסות ולהתקדם לכיוון של פוליטיקה ודקדוק מוסרי חדש. כך גם השואה, ובמובן הזה המרכזיות של השואה, גם אם אני מסכים עם חלק עם הקונטקסטואליזציה ההיסטורית שהוניידה הציגה, אני חושב שדווקא ההצגה הזאת חייבת עדכון סוציולוגי ומוסרי, לפחות לפי איך שהיא התפתחה בשלושת העשורים האחרונים. אין שום ספק שמה שהוניידה הציגה הוא בעל תוקף מבחינתי, גם היסטורי וגם אמפירי מדעי, בעיניי חלקית, או היסטורי, אבל אני חולק על זה שבשלושת או ארבעת העשורים האחרונים הדברים מתחילים להשתנות. מה משמעו של הדבר שאני מנסה להגיד? משמעו של דבר דיסקריפטיבית. היהודים והערבים שזורים אחד בשני, במובן הזה שיש דו-לאומיות דה פקטו. דה פקטו, מציאות. בין הנהר לים יש דו-לאומיות. יש מדינה דו-לאומית דה פקטו. עכשיו, מה שהספר הזה מנסה דרך וו החיבור, שהוא מנסה וקורא לזה שאנחנו נדבר על השואה והנכבה בלי פחד ובפתיחות, כך שאנחנו נראה שהחוויה והפתיחות של הדיון המשותף היא מטלטלת והיא פורצת אפשרות של דקדוק מוסרי פוליטי חדש, שדווקא מנסה להראות את הדו-לאומיות לאו דווקא כתיאור מצב קיים, אלא שמתוכה נגזרת איזושהי מערכת מוסרית של זכויות. במובן הזה שהדיון המשותף על השואה והנכבה בא להעמיד במרכז את זכויותיהם של היהודים הישראלים ואת הפלסטינים בפלסטין ההיסטורית. וכמובן זה מהלך נפיץ, והוא בעל אתגר בלתי רגיל פוליטית ואמוציונלית ואינטלקטואלית, שאני לא טוען ולא מתיימר להגיד שיש לי תשובות לכל הדבר הזה, למרות שאני בטוח שהדבר הזה מעלה כל מיני תהיות וכל מיני אתגרים. במובן הזה אין שום אפשרות להתקדם. כאשר אנחנו מעמדים במרכז לא גדולת נפש ולא נדיבות של מי שניצח ומי שיש לו פריבילגיות גם כן, אלא מערכת של חוק או מערכת של זכויות, שבה במובן הזה את החורבן הלאומי הפלסטיני לא צריך לגמגם בו, במובן הזה שיש אחריות מאוד מובהקת לתנועה הציונית במדינת ישראל ללקיחת אחריות על החורבן הלאומי הפלסטיני. לא צריך לגמגם בזה במובן הבא, שזה גם מציב אתגר מאוד רציני לפלסטינים, שלנסות ולהבין את ההתפתחות הלאומית היהודית הישראלית מהפריזמה של הקולוניאליזם איננו עושה עבודה מספיקה. אני יודע שאני אומר אמירה מאוד קונטרוברסלית בקרב האינטלקטואלים הפלסטינים והערבים, ואני מוכן להתדיינות מאוד פתוחה בהקשר הזה, ובהכרח המפגש הזה של השואה שהיא קשורה יותר לשאלת היהודים ביותר גדול, אני חושב היא שאלה מאוד נחוצה. וזה
איפה שהספר הזה מנסה או דוחף לפחות בחלק מגווניו, גם אם בתוך המסגרת הזאת יש דעות שמנסות לערער על זה, כמו שאסף ניסה להגיד וגם שאסמאעיל ניסה להגיד, אסמאעיל אל-נאשף במאמרו. לכן חברים וחברות, אנחנו בספר הזה בשום פנים ואופן שלא לתאר לעצמכם שזה דבר קל. לי אישית זה היה מטלטל בצורה חסרת תקדים, אני בטוח שהיה גם לעמוס ואני יודע את זה משיחות ארוכות. לכתוב ביחד זה לא דבר קל, היינו צריכים להתפשר על השפה שאנחנו משתמשים בה, על המושגים, היינו צריכים לעשות כל מיני רוויזיות, אבל אנחנו, או לפחות אני יכול גם לדבר בשמו של עמוס, אנחנו מונעים על ידי אמונה לא נאיבית ביכולתה של שיחה משותפת על שני המאורעות האלה, מתוך הטראומה ולא מאיזושהי פרספקטיבה שהדיון דרך זה בטלטלה האמפתית מובנו של דבר חיסול הפוליטי, להפך הגמור, זה קריאה מאוד מעניינת ואחרת של הפוליטיקה ושל הפוליטי. זה לא פוליטיקה קונסנזואלית ולא פוליטיקה הומוגנית ולא פוליטיקה שמנסה לחסל קונפליקט והבדלים. זה פוליטיקה שמנסה בלשונו של קרל שמיט, אולי בקונטקסט ואביוז של המושגים שלו, לעשות איזשהו טיימינג וביוט של הוולגריות או של האלימות של הפוליטיקה. ובמובן הזה הנדיבות שדיבר עליה חברנו אסף, אני לא בטוח למה גדולת הנפש והנדיבות לא יכולה להיות סלקטיבית בעצמה, גם היא יכולה להיות סלקטיבית. ובמובן הזה אני עדיין דבק ביכולת של הטלטלה האמפתית כפי שהצגנו אותה, כנתיב הרבה יותר מוצלח מאופציות קונספטואלית מוסריות אחרות, על מנת לפתוח אפשרות של התדיינות בפיוס היסטורי, ופיוס היסטורי לא משמעו של דבר נרטיב אחד, ולא משמעו של דבר קונסנזוס, אלא שבמרכזו תהיה אחריות על החורבן הלאומי הפלסטיני כפי שהתבטא במאורעות של 48 וממשיך, תוצאותיו ממשיכים עד היום הזה, ללא כניסה לזאת, ללא כניסה כזאת, וללא העמדת הדבר הזה כאחריות על כתפי היהודים הישראלים והציונות ומדינת ישראל, אני לא רואה שום תקווה ושום התקדמות לפיוס היסטורי שמטרתו לאו דווקא perpetuation של victimhood, העצמת ומתוך הקורבנות הזאת וזה, אלא דווקא לפתוח דיון מאוד רציני בהשתלבותם של היהודים הישראל במזרח התיכון. במובן הזה הפרויקט הזה הוא פרויקט של נורמליזציה, אבל לא פרויקט נורמליזציה כפי שמדברים אותה בצורה מאוד פשוטה ומאוד מניפולטיבית. כי אם זה פרויקט שינסה להעמיד במרכזו את הלגיטימציה, הלגיטימציה של זכויותיהם של היהודים הישראלים ואת הקיום שלהם בין הנהר לים, תוך כדי מתן חשבון היסטורי ואתי שמבוסס לא על חמלה כי אם על זכויות ועל קריאה של זכויות בין הים ולנהר. במובן הזה יש לי עוד כמה דברים להגיד, אבל אני באמת רוצה לקצר ולהודות לכם. תודה רבה, ואני מעביר את זה לעמוס. דוקטור עמוס גולדברג, שהוא מרצה בכיר בחוג להיסטוריה של עם ישראל ויהדות זמננו בחוגים באוניברסיטה העברית בירושלים, והוא עמית גם במכון ון ליר, ותחום התמחותו של דוקטור גולדברג זאת ההיסטוריה של השואה. בבקשה, עמוס. אני מאוד אקצר, למרות שכתבתי ומחקתי וכתבתי ומחקתי וכתבתי ועוד פעם מחקתי, אז אני בסוף אקצר, ואני אגיד, אני מקווה שאני אקצר, כולם רואים שמקצרים ואז הם מעריכים, אבל אני חושב שגם הערב הזה ראוי להשתתפות הקהל, ואני רוצה להתחיל דווקא עם תפילה של ימים נוראים. אחת התפילות היפות ביותר, אוכילה לאל, אכלה פניו, אשאלה ממנו מענה לשון, אשר בקהל עם, אשירה עוזו, אביע רננות בעד מפעליו. לאדם מערכי לב, ומהשם מענה לשון, השם שפתיי תפתח, ופי יגיד תהילתך. בחרתי לפתוח את דברי הסיכום
שהם לא רפלקסיה, אלא באמת באחת התפילות היפות האלה, משום שהן מבליטות עד כמה השפה היא מתת האל. האדם זה ההתבחבשות שלו, הפסיכולוגיה שלו, הבעיות שלו, אבל מתת האל האמיתית היא מענה הלשון. לאדם מערכי לב, זה שייך לתחום האנושי. השפה היא שפה אלוקית, היא שפה, ומה שניסינו לעשות בספר הזה, אני חושב, זה לחפש שפה חדשה. כמו שבשיר אמר, דקדוק חדש של זיכרון, שאני אומר, הוא תהליך שמתרחש. אני שמעתי היום ולמדתי היום, השיחות שלי פה עם אנשים במכון, חלקם היו על הבמה, חלקם לא בבמה, הם חלק מאותו תהליך של חיפוש השפה. וזה חיפוש שפה, חיפוש שפה פוליטית, לא פסיכולוגיסטית, גם אם היא עושה שימוש במושגים פסיכואנליטיים, היא סיפור, היא חיפוש של שפה פוליטית, שבאמצעותה אפשר לדבר את הטראומות, ואפשר לייצר מתוכם גם מחשבה פוליטית רלוונטית, שבוודאי חייבת לקחת אחריות, ליהודים חייבת לקחת אחריות על הנכבה, וגם מטילה אחריות, כמו שבשיר אמר, על הפלסטינים. ולפה צריך באמת סייעתא דשמיא גדולה. לא, אני לא צוחק, אני אומר את זה בשיא הרצינות. אני חושב שמה שעשינו בעצם בספר הם שני פרויקטים סותרים, אבל שחייבים איכשהו לחיות אחד עם השני. מצד אחד יש לנו אג'נדה, הייתי אומר אפילו של דקדוק דו-לאומי. מה בדיוק האימפליקציות הפוליטיות, אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מחפשים של דקדוק פוליטי וזיכרון היסטורי דו-לאומי. יש לנו אג'נדה. מצד שני, אנחנו חשבנו על הספר הזה כעל איזושהי ספירה ציבורית זוטה, שבה יהודים וערבים, על מגוון דעותיהם, גם אלה שלא עולים בקנה אחד עם האג'נדה שלנו, יכולים באופן שוויוני, ואין כמעט היום בארץ מסגרות של שוויוניות בכלל, ובוודאי לא בנושאים שאנחנו מדברים עליהם. ומשום כך, השואה והנכבה, והחיבור הזאת, היא לא השוואה, וכבר נמאס להגיד את זה, מי מעלה על דעתו בכלל שיש השוואה בין תאי גזים שכל הדוברים עמדו עליה לבין תיאור אתני, ואין טעם להשוות, ואין פה, זה לא, זה מניפולציה זולה של אנשים שמחפשים לרצות את תורמיהם. אבל הדיון ואת הדקדוק הזה לא יכולים רק היהודים לקבוע. זה לא רק הרגישויות היהודיות שקובעות את הדיון הזה. זה לא רק הטראומות היהודיות שקובעות את הדיון הזה, הוא דיון שוויוני, ואני גאה מאוד על זה, אין הרבה ספרים כאלה שנערכים באופן מאוד שוויוני, ובסופו של דבר גם מאוד חברי, ולא תמיד וגם קונפליקטואלי, של יהודי ופלסטיני, חצי מהדוברים, הכותבים, הם יהודים ופלסטינים, שהביקורת כלפי הפרויקט עצמו מופנית גם על ידי יהודים וגם על ידי פלסטינים, והתמיכה בפרויקט מזוויות שונות, והפיתוח שלו נעשה על ידי יהודים ופלסטינים. אני חושב שזה אחד, שני הפרויקטים בעצם הסותרים האלה הם בליבו של הספר. אני גם רוצה להגיד, הבת שלי שהיא
בת ה-16 שהיא מדריכה בבני עקיבא, לא, בוא נאמר, אתם יכולים לדמיין שהיא לא חולקת אותי הרבה מההשקפות בנושאים האלה, הציעה לי לדבר על שנאת חינם, ואני חושב שזה לא רעיון רע בכלל. אני חושב שזה לא רעיון רע בכלל, להגיד שגם את הדיונים המאוד קשים האלה צריך לנהל בלי אותו, מתוך הציווי הנאיבי כאילו, אבל המאוד נכון של ההתרחקות משנאת חינם. רציתי להגיד שהספר הזה, כמו בשיר, הוא מצטרף להרבה מאוד, למסורת ארוכה מאוד, שמהבחינה הזאת של זיכרון השואה, שמחברת את זיכרון השואה, לאירועים אחרים, אני אדלג על זה כי כבר אני צריך להגיע, כמו שבשיר אמר, לתודות, אז אני אגיע לתודות, כי התודות הן אמיתיות ומעומק הלב. אז קודם כל אני רוצה להודות מאוד לדוברים, לדוקטור יוכי פישר, לדוקטור הוניידה רנם ולאסף שגיב, באמת על הדברים המעניינים והמקדמים את הדיון הזה שאמרתם. אני רוצה להודות לבשיר, שהשותפות לאורך השנים בפרויקט הזה ובפרויקטים אחרים, שמטלטלת אבל גם מלמדת, התפתחה לידידות אישית ואינטלקטואלית. ולסיום אני מבקש לדבר בכבודה של האכסניה ושל העומדים בראשה. אז קודם כל הם באמת למכון ון ליר שלקח את הפרויקט הזה ושהוא משמש אכסניה לי ולבשיר כבר המון שנים, אבל היה מוכן להעיז לקחת את הפרויקט הזה שכמו שראינו וידענו שהוא טעון, לא ידענו שבדיוק אם תרצו יצטרכו כנראה איזה fundraising באותו, אבל ידענו שהוא טעון. אני רוצה להודות באופן אישי גם לדוקטור טל כוכבי שעומדת בראש הוצאת הספרים של מכון ון ליר, על הנחישות, העזרה, העצה הטובה בהוצאת הספר, לשולי לרון שבלעדיה שהארגון של האירוע הזה, ובאמת כמו בשיר גם לפרופסור גבי מוצקין ראש מכון ון ליר שתמך ללא בספר ועומד באומץ רב ובמנהיגות אינטלקטואלית ומוסדית מרשימה כנגד כוחות חזקים מאוד שביקשו לבטל גם את ערב העיון הזה. תודה רבה ושנה טובה.